מישהו יכול להסביר לי איך תמיד אנחנו מגיעים למצב בחיים שכדי להטעין את הפלאפון צריך לשים אותו בזווית של 70 מעלות שהוא פונה לכיוון השמש, חבר את המטען ולברוח מהר בעדינות בלי שהפלאפון יזוז? למה? זה כאילו המטען אומר לך, שמע, אלה התנאים שלי להטעין את הפלאפון. אם תחבר אותי לפלאפון והזווית לא תהיה זווית נכונה, אני לא אטעין. ואז מה כולנו עושים? יש את הטריק הידוע. מקפלים את הקצה של המטען לאיזה 6 חתיכות, לוקחים את הפלאפון בזווית ככה על המטען, הולכים אחורה בעדינות, כאילו לא עשינו כלום, ו... לא מתאים.